לכל זמן. בביתו של הסבא הייתה כוס יין יקרה, עתיקה ונדירה. יום אחד נשברה הכוס בשוגג על ידי אחד הילדים, שנבוך מאוד מכך. הילד שמע את צעדיו של הסבא והחזיק את השברים של הכוס מאחוריו. כאשר הופיע הסב, שאל הילד, למה אנשים צריכים למות? זה אך טבעי, הסביר הסב, בסוף כולם מתים אחרי פרק זמן מסוים של חיים. הציג הילד בפני הסבא את כוס היין המנופצת ואמר, סבא, הגיע הזמנה של כוס היין שלך למות. לכל זמן.